אמן, שנה טובה ומבורכת לכם, למאזינים כולם ולכל עם ישראל כולו, שכולנו ניכתב ונחתם בספר חיים טובים. תודה. אמן, אמן ואמן. הרב, אולי בעצם זו השאלה הכי אקטואלית לרגעים אלה, שאנחנו לעורר על העניין של עירוב תבשילים, את המקצת, את פרטי ההלכות, ושלא לשכוח בעיקר. זאת אומרת, זו שאלה אישית שלך. שאני חושב שנתחיל, כי יש לנו כבר מאזין על הקו. אין לי בעיה. עירוב תבשילים. אם זה בקשתך האישית, אני מכבד אותה ברצון רב. תודה רב. עירוב תבשילים בהחלט צריך לעשות, וכדאי לעשות עכשיו, ולא להמתין אפילו דקה. כי הבעיה היא כאשר יש יום טוב סמוך לשבת, והשנה יוצא ראש השנה יומיים, חמישי שישי, וסמוך לזה שבת, אין יום טוב מכין לשבת. מה עושים? חכמים תקנו לנו לערב תבשילים, זאת אומרת, אני אבשל איזה ביצה, או כל דבר אחר שיכול להתקיים עד שבת, אני אבשל אותו היום, וכן מין מאפה, כלומר, ייחד לו לחמנייה או פיטה או מצה, ויכין אותה ויקח את שניהם יחד ויאמר את הברכה אשר קדשנו במצוותה וציוונו על מצוות עירוב. ומיד אחרי זה יאמר את הנוסח, בעדן עירובה ישרה לנה לאפויה ולבשולה ולדלוקי שרגה מעבד כל צרכנה מיום טוב לשבת. כלומר, או במילים אחרות יאמר, בעירוב הזה יהיה מותר לנו לאפות, לבשל, לתגן, לעשות כל מה שצריך, וגם כולל הדלקת נרות, מיום טוב לשבת. ואז שומר את זה במקום מוצנע, ואסור לאכול את זה, צריך להישאר עד יום השישי, שהוא יסיים את הבישולים, ואז יעשה את ה... ואז יכול... לאכול את העירוב. נוהגים לאכול את העירוב ביום שבת עצמו, יש נוהגים על פי הקבלה במנחה של שבת. אבל זה לא מעכב. בכל אופן צריך לעשות עירובי תבשילים כבר היום, זה לכולנו, גם בבני חוץ לארץ, גם בבני ארץ ישראל. אחר כך כשיבוא בעזרת השם חג הסוכות ואחריו יום שמיני עצרת, שאצלנו זה רק חמישי ושישי הוא באמצע, הוא חול, אבל לבני חוץ לארץ או תיירים שבאים לכאן בדעתם לחזור, אז יש להם יומיים, הם יצטרכו גם לעשות עירוב תבשילים, כמו היום, יום רביעי, בעוד שבועיים ובעוד שלושה שבועות. והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנשמח בחג הזה, זה מעשה יום הדין, אבל צריך לשמוח בו, להתפלל בו כדבעי, והתקבלו התפילות לרצון אצלו יתברך שמו. תודה רבה. תודה רבה, חזק וברוך לרב, ואנחנו כבר נפנה למאזין הראשון, מאזין מהדרום, שלום לך ושנה טובה. שלום לכם, כבוד הרב, שנה טובה. שלום, שנה טובה ומבורכת. אמנם זה לא מענייני של ראש השנה, אבל הייתי לשאול את כבוד הרב, יום פטירה של ההורים, האם לעולם אסור להשתמש, להשתתף באירוע? תראה, יש בזה דעות שונות בפוסקים. האמת שמרן בבית יוסף הביא את ההלכה הזאת, אבל בשולחן ערוך הוא דילג עליה. ומי שכתב אותה, כתב אותה הרמה. בהגהה בשולחן ערוך ביורה דעה. לכן, למעשה, זה תלוי במנהגי העדות. יש הרבה עדות, כמו עדות יוצאי מרוקו והבבלים, מקפידים בזה. שלא ללכת לשום אירוע, כמו בתוך שנה, ביום פטירת אב, ביום פטירת אם. אבל לפעמים קורה שחל, שמו לב או לא שמו לב, או זה מה שהיה, חל החתונה של הנכד או הנכדה בדיוק באותו יום. מה יעשו? אז מותר יהיה להשתתף. מקרה כזה נאלצים כן לעשות את זה, גם אלה שמקפידים לא ללכת. אז לכתחילה אם יכול להשתמת, עדיף שישתמת, אבל מעיקר ההלכה, כיוון שמרן בשולחן ערוך, לספרדים אני אומר את זה, כיוון שהשולחן ערוך לא הזכיר את ההלכה, משום מה הוא השמיט אותה בשולחן ערוך עצמו, לכן למעשה כשיש צורך יהיה מותר להשתתף. תודה. תודה רבה כבוד הרב.
תודה רבה, יישר כוח, ואנחנו ברשותה נפנה לשאלה הבאה. שלום, שלום למאזין. יוסף בקול רם, בבקשה. אנחנו שומעים, יוסף? אני לא שומע מאומה. כן, כבוד הרב, אנחנו גם... בסדר, תתרגם לדברם. לא שומעים. טוב, אנחנו נפנה לשאלה הבאה. יוסף ירד מהשידור ו... אז טוב, יוסף איתנו? יוסף, בבקשה, בקול רם, אנחנו לא שמענו, בבקשה. שלום, כבוד הרב, רציתי לשאול מדוע עושים פעמיים התרת נדרים גם לפני ראש השנה וגם לפני יום הכיפורים? האם אפשר פעם אחת לעשות? אפשר פעם אחת, אבל זה עדיף. למה? שאלה יפה שאלת. תגיד לי, בן אדם לא עושה עוונות בינתיים? מראש השנה עד יום הכיפורים הוא צח ונקי? אין מי שנקי. הרשש כותב שאפילו שעה או שעתיים עברו על האדם, מי יודע, אולי 100 עוונות עשה מבלי לדעת, מבלי לשים לב. וכמה פליטות פה הוציא מפיו, ולפעמים מתוך כעס או הקפדה, או חלילה הוציא מפיו איזה דבר כללה, או חלם חלום לא טוב, או פתרון לא טוב. פשוט תקרא את התוכן של התרת נדרים, ואז תבין ותתבונן שאלה דברים שהובים למעשה כל יום, כל שעה, כל שנייה. ולכן, אפילו שאנחנו עושים כעת התרה בראש השנה, נכון לעשות גם ביום הכיפורים, ויכול לעשות גם בערב שבת. רק השנה יצא ערב שבת בראש השנה, לא צריך, עשינו היום, קיבלנו על הכל, ובערב יום הכיפורים, בעזרת השם, נעשה פעם שנייה. תודה רבה. תודה רבה, כבודה. תודה ליוסף, ואנחנו עם מאזין נוסף. שלום לך, איתמר, שנה טובה. שנה טובה. שלום הרב. פעם שלום. אני מקפיד למעלה משנתיים לא לדבר בבית כנסת. עכשיו הלכתי לישיבה, והרבנים סוכלים את זה בצורה להופעה, כאילו אני מזלזל בהם. כאילו אני יותר צדיק מהם, אני לא יודע מה לעשות, אם לדבר, לא לדבר. לא הבנתי, מה הבעיה שלך כרגע? דבר איתי עד היום. אתה בבית הכנסת, מה, מדברים איתך? מי מדבר איתך? לא, אני בדרך כלל, כאילו, מקפיד לא לדבר בבית כנסת. נו? הרבנים מסתכלים על זה בצורה לא יפה, בזה שאני כאילו, מתחייף. לא, לאט לאט. מי זה הרבנית? אני לא מבין על מה אתה מתכוון. הרבנים בישיבה מדברים איתי, ואני כאילו... רבנים, שמעתי רבנית ולא קלטתי מה אתה אומר. סליחה. הרבנים בישיבה מדברים ואתה לא עונה? ודאי הם צודקים. מה זאת אומרת לא לענות? אני לא מבין אותך. סלח לי שאני מדבר כך. אתה קיבלת עליך לא לדבר בית הכנסת, לא לדבר עם חברים, או לא לדבר שיחות חול. אבל כשרב פונה אליך, אתה צריך לענות לו. בוודאי, זה גם לא דרך, סליחה שאני אומר, זה חוסר דרך ארץ. אם אדם גדול מדבר אליי, או הרב שלי מדבר אליי ואני לא משיב, אני צריך לענות. אז זה לא בכלל מה שקיבלת. אתה קיבלת לא לדבר דברי חול, ולא לדבר דברים בטלים, אבל דברי תורה, או שאלות שמי ששואל אותך, מה, לא קראת את המשנה, שאפילו בין פרק לפרק בקריאת שמה, מי ששואל אותו שואל מפני היראה או משיב מפני הכבוד, אז אפילו מפני הכבוד צריך להשיב, אפילו בקריאת שמה. עשית את זה יותר חמור מקריאת שמה. לכן כל דבר תעשה במשקל, תתייעץ לפני שאתה מקבל עליך איזה הגדרות, והם בהחלט צודקים. אתה צריך לענות להם כשהם מדברים אליך. בסדר? מהיום יהיה בסדר? תודה. תודה רבה, תודה רבה. ברוך תהיה, כתב ותחתם בספר חיים טובים. אמן ואמן, תודה איתמר, כוונה טובה, חזק וברוך לרב על התשובה. ואנחנו עם מרים מקריית אתא, שלום למאזינה, שנה טובה. שלום וברכה ושנה טובה. שלום, שנה טובה ומבורכת. תודה וחכמה טובה לכבוד הרב. ואנחנו מאוד מאוד נהנים לשמוע כל שבוע את התוכנית הזאת, והיא מחכימה אותנו מאוד, ושהרב יזכה לשנים רבות וטובות להרבית תורה בעם ישראל. כבוד הרב, רציתי לשאול, יש לי מכשיר כמו סכין שנונית כזאת, שחותכים בה בצורות סלק גזר,
האם מותר להשתמש בזה בחג עצמו? אין שום בעיה. אני לא מצאתי לזה איזה איסור. כי רוצים פשוט, זה חותך את הירקות, ורוצים לחתוך אותם בצורה יותר ויזואלית, נחמדה, וידוע שהגמרא אומרת שהראייה של האוכל היא גורמת התגרות באוכל. לפעמים אדם חסך תיאבון או מה, ועל ידי שהוא רואה את זה, ויש בזה שמחה מסוימת, גם כבוד שבת, אז אין לזה בעיה. כי אני לא יושב ומצייר איזה ציור, או יוצר איזה יצירה. אני עושה בכלי שהוא מיועד לחיתוך, והוא חותך בצורה מסוימת, כמו קולפן של תפוחי האדמה, וכמו כל יתר הכלים שישנם, שהם מותרים. הם לא כלים מכניים, והם לא כלים חשמליים, חלילה, אז אין בזה שום בעיה. עוד שאלה הרב קצרה שמעסיקת כרגע, לשטוף חסה וירק כאילו של חסלה ביום טוב עם החום, עם אמא ולשטוף, כי אם עושים את זה לפני החג זה לא מחזיק מעמד עד שבת. נכון, נכון. האם אפשר לעשות את זה? לא, במסננת לא, אבל בגיגית רגילה כן, כן אפשר ולנער אותם ולשטוף, ולשטוף את הכמות שצריכים בדרך כלל לאותה סעודה. ואם קצת יותר, לא נורא. תזכו למה. אבל יכולה להכין כאילו מיום טוב לשבת, בנושא עירוב תבשילין. נכון, נכון. בסדר גמור. יישר כוח הרב, תודה רבה. תודה, תודה רבה. שאלה אחת בבקשה, עוד ממתינים, מאזינים, הנה מאזינה מירושלים. שלום לך הגברת. שלום וברכה, שנה טובה לרב. רציתי לשאול, אני ואחותי עומדות בחזרת השץ בשלושת הברכות הראשונות של חזרת השץ, אבל אנחנו יחידות בבית כנסת שעומדות. אז רציתי לשאול אם זה בסדר או שזה יוארה או משהו כזה. אין שום בעיה, בעזרת נשים אתם יכולות לעשות מה שאתם רוצות. אתם הרבניות של עזרת נשים. בבית הכנסת גם מי שעומד אשרה ואשרה חלקו, כיוון שמובא כך הרמאי בשולחן ערוך הביא, שלכתחילה יעמוד בחזרת השץ כל החזרה. אני זוכר, נבדל לחיים טובים, אבא עליו השלום, בעת זקנותו, אז לא יכול תמיד לעמוד בחזרת השץ. ופעם אחת הוא ישב מחולשה, והוא ראה שאנשים שסביבו גם כן חלקם יושבים. אז הוא עורר אותם, אמר להם תעמדו. אני יושב כי אני אין לי כוח. אבל אדרבה, לעמוד זה חשוב. בפרט יש את השאלה הזאת כעת בימים נוראים שאנחנו אומרים ארבע ובכן מעריכים עד המלך הקדוש היום בלילה בעזרת השם שנה טובה תחדש עלינו הבא עלינו לחיים טובים ולשלום אז בחזרת השעת למשל בשחרית מוסף ומנחה אלה שנוהגים לעמוד עד האל הקדוש בשאר הימים כך צריך לפי ההלכה כמה שזה בכלל לקדושה, כך משמע ממרן, שיש לו לעמוד שם, ולא לשבת. יש כאלה שמסיימים קדושה גם בימים רגילים, ומתחילים להתהלך לבית הכנסת, או יושבים להם, ולא נכון לעשות כך, אלא אמורים לעמוד עד שיחתום האל הקדוש. מה נעשה עכשיו שיש עריכות וחותם במלך הקדוש? בהחלט צריך להמתין עד המלך הקדוש, אבל זה לא חובה, כי מי שחולה או חלש או מישהו זקן יכול לשבת. אם הוא מרגיש שרגליו או ברכיו כושלות יכול לשבת. אבל לכתחילה יש לעמוד עד המלך הקדוש. גם אם אנחנו יחידות שעומדות? גם אם אתם יחידות. כן, בסדר גמור. תודה רבה, שנה טובה. שנה טובה ומבורכת. אמן. תודה רבה לשואלת, חזק וברוך לכבוד הרב. אנחנו עם מאזין מקריית גת, שלום לך מיכאל, שנה טובה. שלום עליכם כבוד הרב. שלום, גם אפשר לומר שבת שלום מעכשיו, שתהיה שבת שלום. שבת שלום ושנה מבורכת. אמן. הרב, אני בחור סומה, וכמה פעמים יתרו לי ויסרו לי לעלות לתורה, ורציתי לשמוע מה הרב אומר. תראה, אתה מעמיד אותי במצב קצת מביך, ואגיד לך למה. מחילה. לא, אתה קשר ונחמד, ואני אוהב אותך יותר מכולם אפילו. תודה רבה. תראה, אני אגיד לך.
דעת מרן השולחן ערוך שלא. אבל כבר כתבו הפוסקים שככה מנהג, פשט המנהג שכן. ולכן ההלכה אומרת למעשה, יש הלכה ויש למעשה. למעשה אם הוא רוצה מאוד, אנחנו לא נמנע ממנו. אנחנו נכבד אותו וניתן לו לעלות. אבל ההלכה לא מתירה. השולחן ערוך לא הסכים. פוסקים אחרים הסכימו, כמו הרב נהר מצרים ועוד, וראינו מנהג מובא בספרים, בהרבה מדינות בחוץ לארץ, גם אצל הספרדים, שכן היו עולים. לכן, אם אתה עולה, אתה לא עושה איסור. ולא עובר על ברכה לבטלה? אגיד לך בסדר? אה, ו? אני לא עובר על ברכה לבטלה? לא. זה לא ודאי ברכה לבטלה. חשש יש, לפי דעת מרן. אבל לפי דעת שאר הפוסקים, אפשר גם לכתחילה. והעין יש תשובה על זה ביביע עומר, העריך בזה, כיד השם הטובה עליו, תבקש מישהו שיקרא לך את זה. הרב, אם אפשר עוד גם שתי שאלות קטנות בקשר לזה, אני לא יודע, כמו... זה המנחה, הוא... אני... אנחנו מתנצל, מיכאל, אם זה באותו עניין, אז הרב כבר, אני חושב, פרס את העירייה, אבל... לא, לא בדיוק בטעניין, אבל... יש עוד מאזין, בבקשה, תשאל שאלה אחת משתיים, לא נראה. לא... רציתי רק לשאול, אם אני רוצה ללמוד תפילות בעל פה, אם מותר להגיד את שם השם, אם אני... רוצה ללמוד ברכת המזון בעל פה. לימוד תפילה, כן. ברכה לא, אבל תפילה, סתם בקשות, כן. ברכה, בסיום תפילה, הפוסקים כתבו, כמו ברוך אתה השם, הנון מרבה לסלוח, זה אסור, זה ברכה לבטלה. כך כתבו הפוסקים, נפקה מינה לגבי מתי חוזר, מתי לא חוזר, ולמה אסור לחזור כשאסור מפני ברכה לבטלה. וכן, הזכרת שם השם, היא לבטלה. בעל התורים, עליו השלום, כותב שמנהג האשכנזים לומר אל מלך נאמן לפני שמע ישראל, באמצע היוצר. הוא דן אם זה לא הזכרת שם שמיים לבטלה. לכן צריך להיזהר בזה, לכתחילה להיזהר. אבל אם רוצה ללמוד עוד דרך בקשה, מותר. תבורך. תודה רבה, יישר כוח לרב, שואל מיכאל מקריאת גת. אנחנו ברשות הרב נפנה למאזין מירושלים, אריאל, שלום לך אריאל, שנה טובה, לא. שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה. שלום ומבורך. דבר ראשון, תודה רבה לרב על כל השיעורים המאלפים, המלאים חוכמה בינה ודעת, וגם תודה רבה לצוות היקר. רציתי לשאול לגבי קומקומים חדשים שקונים, שזה כאלה שמאוהבים מחול. יש שם בעיה לטבול אותם, כי לפעמים יש שם, יש הרי בקומקום חשמל, טובלים את זה, לפעמים זה נהרס, אז מה לעשות? נכון, אתה צודק. בוא אני אגיד לך, בזמנו כך פסקו לנו הגאון בעיקר רבי שלמה זלמן אוירבך, שכל דבר המחובר לחשמל פטור מהטבלה. הוא טען שזה לא קדי, כיוון שזה מחובר לקרקע. אני לא יכול להשתמש בקומקום ולחמם בו מים והוא עדין תנור וכל שאר המוצרים החשמליים אלא בחיבורם לרשת החשמל, אז זה נקרא מחובר לקרקע. אז בטל ממנו כאילו דין כלי. הרב אוזנר עליו השלום חלק וסבר שצריך כן, ובכל תוקף הוא חייב כן. מרן חכם עובדיה נטה להחמיר בזה. הייתה דעתו, אני שמעתי אותו לפני עשרות שנים, הייתה דעתו יותר להקל, אבל אחר כך אמר שיש מקום להחמיר. אז יש כאלה שעושים כך, שמפרקים שם איזה משהו, אבל רק על ידי טכנאי מוסמך, כי במוצרי חשמל מאוד מאוד צריך להיזהר, ונותנים לגוי שישלים את זה, ואז, או אתה, יותר נכון, אתה תשלים את זה, יהודי ישלים את זה, ואז זה נקרא שגמר מלאכתו נעשה על ידי ישראל, וכיוון שגמר מלאכתו נעשה על ידי ישראל, אז זה בטל מדין של גוי. אז מי שמקל יש לו על מה לסמוך. תודה רבה. תודה רבה.
תודה רבה, חזק וברוך, גם לרב וגם לשואל. ברשות הרב, אנחנו נעשה... יש מאזינה, אז יש מאזינה. ברשות הרב, עוד מאזינה, ואחר כך האתנחתא מוזיקלית קצרה. אז שלום לגברת שני מירושלים. שלום, שלום. בקול רם רק, בקול רם. בקול רם לא שומעים אותך. הלו. כן, שלום. שלום טובה לרב. אמן. ולכל הצוות. יש לי שאלה לגבי פדיון נפש בקוף סמך. פרוטות שהרב כותב בשופר ציון, אם אני עושה את זה בחי שקלים למשפחה. עושה את זה ב? חי שקלים. אין בעיה. לא, השאלה שלי אבל, אם זה, כי מובטח שיש לי שנתו, אז אני שואלת אם עושים את זה בחי שקלים עכשיו, ולא הצלחתי לעשות את זה לפני חצות היום, ובכיפור ולכב שם אני גם אעשה. לא חייב, סליחה, לא חייב לפני חצות היום. אפשר לעשות... קודם כל, בואו נסביר לכם שמעיקרה אפשר לתת אפילו חצי שקל פדיון נפשו, זה מועיל. אבל מי שרוצה לקיים את המנהג העיקרי שנהגו בירושלים, בעיקר חכמי הקבלה, שזה 160 פרוטות כסף, שזה שווה 4 גרם של כסף טהור. היום 4 גרם כסף טהור, אם נשקלד את זה עם המעם ועם כל ונאגד את זה, זה יוצא 10 שקלים. אז 10 שקלים זה בהחלט הסכום שווה ערך ל-160 פרוטות. אז מכאן אדם ילמד שב-10 אגורות יש היום פרוטה. חשבון פשוט. אז 160 פרוטות יש שווי של 10 שקלים. הוא יפריש את זה עכשיו ויאמר, זה פדיון נפשי ופדיון בני ביתי גם, אפשר באותו מטבע, וישמור את זה הצידה. ואחר כך בערב יום הכיפורים יעשה שנית, והנה יהיה בידו 20 שקלים, או אותם 10 שקלים אפשר לעשות אותם שוב ביום, ערב יום הכיפורים, וייתן אותם אחר כך לאיזה אני, או לאיזה בית מדרש שבאמת הם זקוקים, או יקנה בזה איזה ספר או סידור, או מחזור לשלוש רגלים, ישים אותו בבית הכנסת, איפה שאין להם מחזור, וישתוב עליו קודש, לא להוציא אותו משם, ואז בזה משלים שנתו. או יותר נכון האמת, אם אני רוצה לדייק יותר, לתת את זה לעני, או לילד של משפחה מרובת ילדים, לפני סוכות, אחרי יום הכיפורים, שיקנה בזה איזה ממתקים או מעדנים או מה שהוא צריך או איזה בגד או כל דבר אחר. ובזה כתב רבי חיים ויטל והביא אותו הרב שמן ססון, שמי שעושה כן מובטח לו שאותה שנה ישלים את אותה שנה בעזרת השם. תודה רבה לרן, ברכות ימים, שנה טובה וברכת, כל טוב, שלום. שנה טובה לכל ה... גם לרב וכן גם לצוות השידור. רציתי לשאול את הרב שאלה כזאת. אנחנו רגע לפני ראש השנה, יש, ראיתי המון דעות בגמרא בעניין התשובה. מה יעשה אדם חלילה אם נגזר עליו גזרה? אז יש כאלה שאמרו ארבעה דברים משנים את, את גורלו, וכן כאלה שלא הסכימו. אז השאלה בגדול, מה באמת העיקר של ה... אם אדם חלילה נגזר עליו משהו לא בסדר, איך הוא יכול לשנות עכשיו, ממש בימים האלה, את כל, את כל הנושא שלו, את כל העניין שלו? תראה, יש לנו... קודם כל, שלום לך. שלום, הרשש שהיה גדול חכמי הקבלה בדורות האחרונים, ואחריו לא קם כמוהו כמעט, בפירוש דברי הקבלה, דברי הארי, ואתה רואה מחיבוריו, שהאיש היה מלאך, הוא היה מונח בשמיים, ראשו מגיע השמיים. מוסכם ומקובל על דעת כל חכמי ישראל ועל דעת כל חכמי הדורות וכל העדות הולכים אחריו. הוא כותב בספרו נהר שלום שגם אם אדם חלילה וחס נעלו בפניו דלתות התשובה, כפי שכתב הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה פרק ו', שם 24 דברים המעכבים את התשובה, והרמב״ם חילק אותם לסוגים שונים, כגון שהוא החטיא את הרבים, זה חמור מאוד,
ואז נועלים בפניו את דלתי התשובה, כמו שהמשנה אומרת, אפילו המשנה אומרת את זה, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אומר הרשש שאם יבוא ביום ראש השנה, או בעשרת ימי תשובה, בבית הכנסת, בציבור, זאת אומרת כשיש ציבור, והוא בינו לבין עצמו, הוא לא צריך לדבר לפני כולם, חלילה. הוא לא צריך להתבזות. הוא בינו לבין עצמו ירהר תשובה בליבו, ואז מיד קוראים לו גזר דינו, כך לשונו. אני אומר לך מה שאמר הרשש, והוא כותב כי תשובה מועטה בימים אלה היא כנגד תשובה מרובה בימים אחרים. כלומר, אם היום אני עושה תשובה, עדיין כפתת אלול היום, אז אני צריך להשתדל הרבה לצום, וצריך אולי בעשרה ועוד, יש הרבה תנאים איך התשובה מועילה, איך היא עולה, מתי. אבל בעשרת ימי תשובה, כיוון שהפסוק אומר דרשו אדוני במצאו כראוהו ביותו קרוב, והגמרא דרשה בכמה מקומות אלו עשרה ימים שמראש השנה ועד יום הכיפורים, אז בעיקר בראש השנה ובעיקר בזמן התקיעות, ערב שמיעת התקיעות, כמה דקות לפני התקיעות, הוא יקבל על עצמו להתחרט על מה שהוא עשה, אבל מתחרט באמת, והוא מקבל על עצמו לא לעשות את זה יותר, קוראים לו את גזר דינו. אז לא סתם קוראים גזר דינו, זה סיסמה, שינוי השם ואני יודע מה, לא, זה לא ככה עובד. זה עובד חרטה בלב, עזיבת החטא, כמו ארבע התנאים שכל הפוסקים כתבו, בראשם הרמב״ם ורבנו יונה הבא אחריו בספרו שערי תשובה, שיש ארבעה תנאים לתשובה, אחד מהם זה גם וידוי. אז וידוי אנחנו עושים ביום הכיפורים, אבל חרטה ועזיבת החטא, לעזוב את האבון ולהתחרט, אז זה באמת קוראים לו גזר דינו. לכן תהיה סמוך ובטוח, ואני לא יודע מה אתה נבהל, ראית עוד מיני מאמרים, זה לא כך, כי זה פשוט, ארבעה חלוקי כפרה, זו סוגיה מפורסמת, כולם פסקו לפי זה, שתשובה ביום הכיפורים מוחלים אפילו על קריטות ומיטות בדין, נשאר רק אבון חילול השם, זה גם כן אפשר לתקן על ידי קידוש השם, שאדם יקדש שם שמיים ברבים. אז כך שאדם יכול להיות בטוח, אם הוא עושה באמת תשובה, אבל תשובה חרטה, ומכניע את ליבו, מקבל עליו להיכנע לבורא, הוא ממליך את השם יתברך עליו, ומהיום זה הוא ורק הוא, והוא מחליט בשבילי, ושום איש אחר בעולם לא יחליט בשבילי, רק קדוש ברוך הוא והתורה הקדושה מה שהיא אומרת, ואני אשמע לכל חכמי ישראל, אז הוא מסודר לכל החיים. תודה רבה. אוהבים אותך אליו, תודה רבה לך. תודה רבה, יישר כוח לשואל, חזק וברוך לרב. הרב, שאלה מהפורום, היא באה בפורמטים שונים, אבל היא מתרכזת בעניין של החשש מהשינה, שינה בראש השינה. מתי אפשר לישון בראש השינה? זה לא ירב. אחת האמת, ידידי היקר, והפוסקים אומרים את זה, לא אני אמרתי, שהרבה יותר חשש מהשינה, יש חשש מבטלה, או מדברי חול. לכן אני יעצתי להרבה שאמרו לי שהם בבעיה בנושא הזה, לעשות תעני דיבור בראש השנה. זה הכי טוב. ולקחת איתם בכיס ספר תהילים, וכבר על הערב שאדם הולך לבית הכנסת, יהיה לו בכיס ספר תהילים, ולפעמים בבית הכנסת מתדיינים, הגיע הזמן, לא הגיע הזמן, אתה אל תתדיין, תיקח את התהילים, תתחיל לקרוא על הסדר. ושים לך סימניה, איך שהחזן התחיל, תפסיק לקרוא, תחזיר את התהילים לכיס. באת הביתה, הבת עוד לא הגיעה, הנכדה צריכה לבוא, אני יודע מי, אתה קורא תהילים בינתיים. וכן על זה הדרך, בבית הכנסת מחר, מוכרים עליות, מכריזים זה, מישהו יש לו איזה מי שברך, השכבות עושים בין עלייה לעלייה, מעריכים, תקרא תהילים. וכך אדם יעשה לעצמו תענית דיבור, לא ידבר דברי חול,
בשני הימים הללו, הוא מסודר, הוא שמור, זה הרבה יותר משינה. עכשיו, לגבי שינה, אחר חצות היום, דעת כמעט כל הפוסקים וגם חכמי הקבלה שמותר בין מחר בין מחרתיים. כלומר, אדם שקם בנצח המה, והאמת ראוי, כך נראה, לכתחילה, ואני מדבר לגברים, נשים פטורות מזה, גברים צריכים לקום כבר בעלות השחר, ולא לחכות אם הם מתפללים בשמונה או בשבע, אז יקומו לי אחרי שש, אחרי שבע, לא. לקום בעלות השחר, ואז ישבו יקראו תהילים. אז זה מעלות השחר עד חצות היום, זה הזמן הכי קריטי בשני הימים, ביום חמישי וביום שישי, שאלה שני ימים של ראש השנה. זה הזמן הכי קריטי שהספרים נפתחים. ויש כמה טעמים לא לישון. ומי שירצה יעיין בספר שופר בציון שם, השתדלנו לאסוף בסייעתא דשמיא מהפוסקים או מהמפרשים את הטעמים השונים, ולכן עד חצות הוא לא יכול, אז יחזיק מעמד עד חצות, אחרי חצות ילך לישון. והשם יהיה בעזרנו, שנכתב כולנו ונחתם בספר חיים טובים. אמן ואמן, חזק וברוך לרב, וישר כוח. אנחנו עם מאזין בשם ציון, שלום לך, שבת שלום, שנה טובה. שלום וברכה ושנה טובה. שלום, שנה טובה ומבורכת לכל עם ישראל ולכם. אמן, תודה רב. בעניין העירוב תבשילים, אני שמעתי שאפשר גם לקחת קופסת טונה, או שכדאי להתאמץ ולהכין משהו עכשיו. אפשר. במצב כזה אפשר, כיוון שזה כן תבשיל. אמנם יש כאלה מפקפקים אם זה תבשיל או לא תבשיל. אם אפשר לקחת ביצה ולשלוק אותה, וזה דבר של מה בכך, זה הטוב עדיף? ביותר. יופי, על... פת יהיה מהיום בעזרת השם. פת יהיה לנו מהיום לעירוב, שנעפה היום. אבל התבשיל לא נעפה היום. עדיף לקחת ביצה שנשלקה היום? עדיף, כן, יש עדיף. או שבוצה לפני יומיים? עוף שבושה לפני יומיים. לא, אם זה ביצה שנשלקה והיא ראויה לאכילה, היא לא התקלקלה, והיא שמרו אותה במקרר, אין שום בעיה. יופי, יישר כוח הרב, שנה טובה לכולם. תודה, כל טוב. תודה, שנה טובה, ואנחנו עם אשר מעיר הקודש צפת, שלום לך, שבת שלום ושנה טובה. שלום הרב, שנה טובה ושבת שלום. שנה טובה ומבורכת לכם ולכולם. אמן. רציתי לשאול, לגבי מצוות תפילין, האם עדיף שהרצועות יהיו שחורות משני הצדדים, או זה לא חשוב? תראה, בדור שעבר אני לא יכול להגיד עדיף או לא עדיף, כיוון שבדור שעבר ועד לפני 20 שנה, כל גדולי ישראל שהכרנו, מכל החוגים והעדות, לא הקפידו בזה. נכון שזה מובא גם בדברי הקבלה, אבל ראינו הרבים מחכמי הקבלה שלא הקפידו בזה, ולכן אני לא יכול להגיד, תעשה כך או אל תעשה כך. אבל בלב הכי היום, כל הרצועות שאתה תלך לקנות בשוק, ובפרט אתה רוצה את המובחרות והמהודרות, הם כולם משני צדדים, זה אור טוב ואור יותר קיים. אבל אני לא יכול להגיד עדיף, כי ראינו הרבה מגדולי ישראל שהניחו תפילים שהרצועות היו רק צד אחד צבועות ולא משני צדדים. תודה. כן, אני שואל להפך, מעשה אבותינו הרי לא היה שחור שני צדדים. היה, אל תגיד לא היה, אתה לא היית שם, אני הייתי שם. להתראות חמוד. תודה לך. אנחנו ברשות הרב נפנה כבר למאזינה מהצפון. שלום לגברת, שבת שלום, שנה טובה. שנה טובה ומומכת, אמישי היחד. לא שומעים, הגברת. גברת. לא, גברתי. זה ימים ארוכים, נעימים וטובים ובריאים וקדושים. לקבל את המשיח תתקנו במירה. אמן, רק תחבי את מכשיר הרדיו. זה ממש לא בסדר. רגע, דקה. אז אנא תקפידו, הם לא מקפידים, אנא תקפידו על הכללים, חברים יקרים. הנה, היא כל כך להוטה, בבקשה לגברת מהצפון, שלום. אתה מכיר אותי. בבקשה. רציתי לשאול את כבוד הרב, שבדרך כלל בחג, שזה לא יוצא שבת, אני משאירה גז דלוק. אבל עכשיו יוצא שבת, ואני, עד כמה שידוע לי, אפשר
אני לא רוצה להשאיר את זה לשבת. אני רוצה, את הפלטה אני משאירה כל הזמן בכל מקרה, ויש דברים שאין לי זמן לפלטה, דברים שאני צריכה לשתות, וגם הצבא רפואי שלי לא משנה, שאני צריכה אמר. השאלה היא מושתר להשאיר, לחבוש את הגז בצורה של מים רותחים, שיגלוש. כי פעם אמרו שמותר, עכשיו שמעתי חילוקי דעות, אני לא יודעת מה לנהוג. דעת מרן הרב עובדיה יוסף, שאם הוא רוצה להשתמש במים, לא סתם הוא מחמם מים, אלא רוצה להשתמש במים, לאיזה צורך שלו יהיה, ואפילו כדי לרחוץ פניו, ידיו ורגליו, או כדי לעשות לו כוס קפה, אז הוא יכול לקחת את מה שנקרא פינג'אן, תסלחו לי ששכחתי את שמו העברי, לא משנה, את הכלי הזה שבו המים, וירתחו המים, יגלשו, והגז יחבר, ומיד הוא יסגור את הכפתור. למה? כיוון שזה גרם כיבוי, גרם כיבוי ביום טוב, מותר. אבל שוב, בתנאי שהוא משתמש במים, ולא ישאיר את המים כך כמו שהם, ולא ישתמש בהם. וגם בתנאי שהוא יודע שזה יצליח לחבות. לפעמים זה לא נכבה. אז הוא הולך מוסיף מים, אחד תוסיף אבקת סודה, והשני לא יודע מה שם עוד. אז אכן צריך לשים לב. אז אם אדם יודע שהוא ייכנס לבעיה, הטוב ביותר להשתמש בחש גז, או יש כאלה שיש להם קיריים קרמיות, ולחבר אותם לחשמל, להכין אותם מעכשיו לחשמל, שזה שעות מסוימות כן יפעל, ואז זה יחבא מאליו. תודה רבה. תודה למאזינה מהצפון, נשאר... אנחנו כבר מחדשים את השידור עם מאזינה נוספת בשם שילת, אבל אני רואה שהיא על הקו. שלום לגברת שילת. שלום. בבקשה. שנה טובה. שלום, שנה טובה. שלום. רציתי לשאול, האם יש עניין לצום ביום שישי וגם אם זה בערב חג? שישי? את שואלת לא קשור לעכשיו, להיום. לא קשור וגם שישי באופן כללי. באופן כללי, נכון שיש שכתבו לצום ביום שישי, וכך מובא גם בפוסקים, אבל יש לנו בעיה עם שבת. להיכנס לשבת כשהוא מעונה זה לא דבר פשוט. לכן, כשחל ערב ראש חודש ביום שישי, אנחנו מקדימים את התענית ליום החמישי, וקוראים לו ערב ראש חודש מוקדם. מה יעשה אדם שבכל זאת צם ביום שישי, או כגון, שחל פטירה של אביו או אמו באותו יום, אז יאמר עד השקיעה, ובשקיעה, איך שתשקע החמה, יצא מחוץ לבית הכנסת, או אישה שהיא לא נמצאת בבית הכנסת, זה יותר קל, ויקח בכיסו איזה תמרה או עוגיה, יברך עליהם, ונמצא, הוא לא נכנס לשבת בתענית, כי אם הוא נכנס לשבת בתענית, זו בעיה שכל דקה נוספת, הוא מענה את עצמו בשבת, וזה אסור. אז לכן, זה לא מומלט לצום ביום שישי. אין עניין לבוא תאב לסעודת שבת? מה פירוש? אדם יכול לאכול בבוקר, ארוחת בוקר ביום שישי, ולהישאר בלי שום אוכל, והוא יהיה בלילה, שהוא יבוא בליל שבת, הוא יהיה... מה זה? כמו שור, הוא ירצה לאכול כמו שלוש פרים. אין ספק. תודה. תודה רבה. יישר כוח לרב. אנחנו עם מאזין. שלום לך, מיכאל. שבת שלום ושנה טובה. ערב חג שמח לכבוד הרב. חג שמח. שנה מבורכת. אמן, אמן. הייתי לשאול לגבי ברכת שהחיינו, כי הוא מחדש את הבגד, והוא רוצה לחדש אותו בשבת, עדיף שתגיד כשחיינו בשבת, או בלבישה שהיא נעשית בעצם קודם שבת. בלבישה, ודאי קודם שבת. הרי הוא הולך לבית הכנסת, מדובר באיש שלו, הולך לבית הכנסת עם אותו בגד, מחדש אותו, בשעה שמחדש יברך, ולא אחרי שהידש. אז זה הכי נכון לעשות. אלא מה, אתה רוצה מהברכות, לא חסר היום, ברוך השם, עם השפע שיש ותמיד יהיה של מיני פירות ומיני בשמים ועוד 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 כדי להשלים מהברכות. ולגבי חנוכת הבית, אנחנו רואים שאפשר
לברך גם לא בזמן הלבישה, כי הוא מברך... אני לא יודע מה ראית, אבל אותנו לימדו אחרת. לימדו שלא להנות בלי ברכה, אני נהנה מהבגד, אני לובש אותו ומברך עליו בשעת הלבישה. תודה לך. תודה רבה. תודה למאזין, ואנחנו ננסה לשמוע עוד מאזין שנמצא איתנו בקו השידור. כן, שלום. שלום למאזין, שבת שלום ושנה טובה. שנה טובה ושבת שלום. רציתי לשאול... שנה טובה ומבורכת, שבת שלום. שבת שלום. אמירת חוק לישראל ביום חמישי ושישי ופרשת האזינו, מתי ראוי להגיד... קודם כל ביום טוב לא אומרים, הרב חידה כתב בפירוש, אין לומר חוק לישראל ביום טוב. אז אנחנו קוראים תהילים בשני הימים, חמישי שישי, אין חוק לישראל, כיוון שאין סדרה של פרשת שבוע. אמנם יש האזינו, אבל זה לא חובה ולא, זה לא נכלל בתקנה שרבנו הארי תיקן. עכשיו, לגבי קריאת שניים מקרא ואחד תרגום, יש הרבה שמקפידים לא לקרוא ביום שישי, כיוון שזה מכין מיום טוב לשבת. גם יש עניין של תיקון מסוים שנעשה, וזה לא מתאים ליום טוב. אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, כי זו סוגיה של קבלה, כי הוא מברר שם מקליפת נוגה, כפי שכתב גם רבי אברהם אזולאי, ועיין בישיבת ציון, ולכן מתי קוראים, שאלה מאוד אקטואלית, מתי קוראים נכון לשבוע הזה את שניים מקרא ואחד תרגום? אז בליל שבת, אם התפללת ערבית מוקדם, בסדר, אתה יכול מיד לקרוא. לא התפללת ערבית מוקדם, אחרי שתבוא הביתה ואחרי הסעודה תקרא, זה פרשת האזינו, פרשה קצרה יחסית, שניים מקרא אחד תרגום, או ביום שבת בבוקר תשכים 20 דקות לפני הזמן של התפילה ותקרא אז את שניים מקרא ואחד תרגום. ואם לא, אז אחרי התפילה מיד, לפני הסעודה, כיוון שבגמרא מובא שרבנו הקדוש אמר לבניו, ביום שבת אל תאכלו לחם עד שתשלימו פרשיותיכם עם הציבור. אז לכן פרשת האזינו, נכון להשבת הזאת, אנחנו קוראים אותה או בליל שבת או ביום שבת עצמו. תודה רבה. תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום, כבוד הרב, אנחנו הגענו לסיום. אנחנו הגענו לסיום, והנה השנה הולכת ומסתיימת מול עינינו, ובעזרת השם יקראו לפניו זכיותינו, וביום ראש השנה הזה, שכבר עומד להיכנס עם תפילת ערבית, בעזרת השם, אנחנו וכל עם ישראל נכתב ונחתם בספר חיים טובים, לא לשכוח שוב עירוב תבשילים, לא לשכוח את כל יתר הדברים. ושאלה אקטואלית שכולם שואלים, מה לגבי הדלקת נרות? יש כאלה שהכינו הכל לקראת שבת, ואפילו כל המאכלים מוקפאים או מקוררים או מצוננים, ואין להם מה לעשות, רק להדליק נרות. אז הם שואלים, בשביל להדלקת נרות אני מברך או לא? נכנסים למחלוקת, דעת הרשב"א והתוספות כן מברכים על הדלקת נרות, כך משמע מהם, אבל דעת הרמב״ם והריף לא. אז ספק ברכות להקל. מה שהכי טוב, העצה היא עוצה, לעשות ביום שישי הקרוב איזה עוד ביצה או עוד איזה פשטידה לכבוד שבת, ואז אני אוכל לברך היום על עירוב תבשילים. אז גם זוג צעיר שהולכים להתארח יעשו, היא תעשה איזה משהו הגברת ביום שישי עצמו, ובזה הכל יבוא על מקומו בשלום. תודה רבה ושבת שלום שיהיה לכולנו, והעיקר זה חגים. אנחנו כעת שני ימים שהם ימים טובים, לשמור את הפה הרבה מאוד, אני אומר את זה גם לעצמי, אני לא אומר את זה רק לאחרים, בעיקר לעצמי, לשמור על הלשון, ובעזרת השם נכתב ונחתם בספר חיים טובים, וחדש עלינו ועליכם שנה טובה ומבורכת. כל טוב. שנה טובה ומבורכת בשם הצוות, בשמי הרב, אנחנו רוצים בשם המאזינים, אני לוקח את האחריות לברך בוודאי את הרב בשם כל המאזינים, ברכת תכתבו ותחתמו לאלתר בספרם של צדיקים, ספר החיים אמן, השנה. אמן ואמן, תודה בריאות רבה. בריאות ולהפיץ תורה, להגדיל תורה. בערב כיפור יש שידור? לא נהגנו הרב, ערב כיפור לא נהגנו, הרדיו נסגר קצת יותר מוקדם.
תודה. שיהיה כל טוב, שיהיה גמר חתימה טוב. אני שאלו אותי מטעם רשות השידור. תודה הרב. תודה. שיהיה כל טוב. כל טוב. אז להשתמע בערב סוכות. ערב סוכות בעזרת השם יתברך. כתיבה וחתימה טובה, כבוד הרב, הגאון הרב בן ציון מוצפי שליט"א. כל טוב.